הפרסים. אני קיבלתי בחיי 9 או 11 פרסים. המיוחד בהם הוא שכולם, כמעט כולם, ניתנו לי בחוץ לארץ. כמובן שלא קיבלתי ולא אקבל פרס ישראל. כמובן שלא אקבל, נגיד, יקיר תל אביב, למרות שאני גר פה 80 שנה. ועם זה השלמתי מזמן, שפרס, מה זה פרס? פרס זה דבר שהמשטר הקיים נותן אותו לנאמניו. לפעמים, למען הרושם, גם נותנים למתנגד, אבל רק אחרי שנפלו לו כל השיניים. אז זה ברור לי שאני לא אקבל ולא צריך לקבל. זה היה, ישעיהו ליבוביץ' קיבל כמה צעקה כזאת שהוא ויתר עליו. ואני קיבלתי פרס ליבוביץ'. הפרס האחד, באמת החשוב, זה דבר שנקרא פרס נובל האלטרנטיבי, שזה דבר מאוד יוקרתי. הוא לא נקרא כך, הוא נקרא באופן רשמי, הוא נקרא פרס החיים הנכונים. והתחיל בזה אציל שוודי בעל שם גרמני, שהיה לו אוסף בולים בינלאומי חשוב, מכר את האוסף בסכום עתק והקים את הפרס הזה. הפרס הזה ניתן כל שנה ל3-4 אנשים בעולם שעושים דברים שמקדמים את האנושות. ואני קיבלתי אותו ב-2001, לא לבד, עם רחל אבנרי ועם גוש שלום, שלושתנו ביחד. וזה היה טקס, כמו שרואים בסרטים, עם אנשים במדים ועם נגנים ועם ממש ממש חגיגי. ונסענו לשוודיה בחורף. נסע איתנו צוות סרטים שהסריט את זה. וזה הכי יוקרתי. אחר כך קיבלתי כמה סרטים גרמנים. קיבלתי פרס על שם של סופר גרמני שאני מאוד מאוד הרצתי אותו. אריך מריה רמארק, שכתב כמה ספרים, אבל ספר אחד שהוא עזר לעצב את התודעה שלי ושל הרבה אנשים אחרים, שנקרא במערב אין כל חדש, על חיילים במלחמת העולם הראשונה, שהשפיע עליי לא מעט. אני קראתי אותו בין בסדות פלשת לבין הצד השני של המטבע, ואני חושב שהוא השפיע על הצד השני של המטבע. ספר מאוד מאוד חשוב מבחינה אנטי-מלחמתית. והמיוחד בטקס הזה היה משהו ממש ממש מיוחד. לא, סליחה, אני חוזר בי. היינו בשוודיה, קיבלנו את הפרס, היה קור כלבים. נהניתי מאוד לשוודיה.